להקה נגיד מחול, אני מבקש ודורש שישירו את רוב הלהיטים שאני מכיר, שאני אוכל לשמוח ולהתרגש בהופעה. אבל זה גם חיסרון היום מאוד מאוד גדול, כי יש המון שירים, נגיד שאני הולך להופעות של שלום חנוך, אני רוצה לשמוע דברים שאני אוהב, וזה כמעט לא קיים. הוא עושה רוב ההופעה של הלהיטים, וזה בסדר. כל האמנים עושים זאת. אז הגיע רעיון לגבי סייק שעושים בעצם שירים שכמעט אף פעם לא בהופעות, אבל שחשובים נורא לנו, וגם כלהקה וגם לי כזמר על הבמה, נורא כיף, פתאום לנשום, נשימה אמיתית, אני קורא לזה. ולשיר שירים שלא היו להיטים, לא הפכו ללהיטים, הרוב לא מוכרים, אבל לגרעין של הקהל שלנו, זה, ולנו כמובן, זה ערבים מאוד קסומים. וגם השיר הבא, הוא שיר כנראה אחד האהובים עליי שכתבתי בכל חיי, שהכי קרובים אליי ללב, הוא נכתב ברגע מאוד משמעותי בחיי. הוא לא יצא, נראה לי כסינגל, הוא יצא, הוא בטח לא היה להיט. הוא עדיין נשאר אחד האהובים עליי, וזה השיר הבא. אנחנו נופיע בשוני, סוף. ובחוץ עכשיו שקט הכל בראשי המחשבות רצות יש גם רגעים כאלה מעלים בי זיכרונות איש אינו עוצר את השעון בסוף כל יום מין חיפוש מתמיד קבוע מנסה למצוא את התור